היי, הסרטון הבא יהיה במדר. הפעם אנחנו נראה תרגיל שיש בו הפרדת משתנים, אז בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא פתור את בעיית ההתחלה, שהיא y tag שווה e בחזקת מינוס y כפול 2x מינוס 4, ו-y בנקודה 5, בבעיית התחלה, שווה 0. אוקיי, אז בואו נתחיל עם העניין הזה, נפתור את המשוואה, אחרי זה נציב את תנאי ההתחלה. אני שם לב די מהר שאפשר להפריד פה את המשתנים, כי y tag זה dy ל-dx, ואני יכול לחלק ב-e במינוס y, שזה בעצם, אם אני מעלה את זה למעלה, זה בעצם להכפיל ב-e בחזקת y, זה גם משהו ששונה מ-0, אז אין לי שום הגבלות, ולהכפיל ב-dx. כן? ואז אני אגיע בדיוק להפרדה של fy dy שווה gx dx. משהו כזה, נכון? ככה הפרדנו את המשתנים. המשתנים של y באגף אחד וכתוב dy, המשתנים של x באגף שני וכתוב dx, מעולה. עכשיו שמים אינטגרל בשני אגפים, ובשיטת הפרדת המשתנים, אם אני מצליח כבר להפריד את המשתנים לצורה הזאת, אז מה שאני אעשה עכשיו זה אינטגרל כל אגף לפי המשתנה שלו, ואנחנו ככה נפתור את המשוואה. אז טוב, מה האינטגרל של e בחזקת y? e בחזקת y. מה האינטגרל של 2x מינוס 4? x בריבוע מינוס 4x. טוב, וקבוע תוסיפו באחד האגפים. מעולה. אז זה הפתרון, זה פתרון סתום כרגע. אם אני אציב את תנאי ההתחלה שהוא y5 שווה 0, אז אם אני מציב ב-y0, אז כאן אני יצא 1, וב-x5 אז יצא לי 25 מינוס 20, טוב, ועוד c, אז סך הכל מינוס 5 שאני מעביר אותו אגף, זה, סליחה, לא מינוס 5. 5 ששאני מעביר אותו אגף זה מינוס 5, אם האחד פה זה יוצא מינוס 4, ה-C שווה מינוס 4, ולכן זה הפתרון הסתום שלי של הבעיית התחלה לצורך העניין. אם אני רוצה ככה פתרון של Y שווה ל, אז מה שאני אעשה, בשביל לבודד פה את ה-Y, אני פשוט צריך להפעיל LAN ואז זה יבטל לי את ה-E. שימו לב, שאם אני מציב את נקודת התחלה, אני רוצה לראות שהתוכן חיובי, כי אני הולך להפעיל פה LAN, באמת בסביבה שה-X שווה 5 וה-Y 0, זה יוצא 25 מינוס 20 זה 5, מינוס 4 זה חיובי, אז באמת בסביבה של תנאי התחלה אפשר להפעיל את ה-LAN, אין בעיה, והנה קיבלנו לנו את הפתרון של הבעיית התחלה, וזה מסיים לנו את התרגיל. אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה! חתכתי.